צדיק יוחבת חי. בעי אחד אומר, יש לו דיווק של נסלטות, של משיחיות, הוא אחד, הוא עבר מחוקת. אנחנו עבר מחוקת. הוא לא יסתרף לשום דבר תרדושה, אז עשינו. לא יסתרף ללא לחינך צבאי, לא יסתרף לחינך בני, לא יסתרף לגיוש הבנות. אף אחד, אף דבר אחד שבאנו לא יסתרף. הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה כדל, איזה פריז? שבאנו לא יסתרף. הוא הלך יחידי, הוא יחיד. במה הוא יחיד? איזה כדל, איזה פריז? זה דיבוק של סיגרון של משיחיות. הולך שולר לחוב. אנשים הולכים לחוב. אנחנו הולכים בדרך הישנה.